וילדים הגיעו לפארק התעשייה בקיסריה. תגידו, מה כבר יש לחפש בפארק תעשייה ועסקים? אז זהו שיש. חלק גדול מהמפעלים פתחו את שעריהם במיזם מיוחד המאפשר לאורחים לסייר ולהכיר מקרוב סוגים שונים של תעשיות. בואו נצטרף לסיור, יהיה מעניין. את רוב האריזות שאתם פוגשים יום יום מייצרים כאן. מכונות שמייצרות אריזות, אריזות של כל מיני דברים. בין השאר רובן מייצרות אריזות למוצרי מזון, אך חלקן גם מייצרות אריזות למתנות. מפעל מרכבים שהוקם למעשה ב-1946 בפתח תקווה, הגיע לפארק התעשייה בקיסריה ב-1998. הוא המפעל היחיד שמכין את כל האוטובוסים שקיימים בארץ, כל סוגי האוטובוסים. נשמע קצת על ההיסטוריה של מרכבים, נשמע על דברים שאנחנו עושים פה, ואחר כך נעשה סיור בחברה שלנו. העובדים מפרידים את מערכות החשמל, כמו שראינו בשלטה בכניסה, מפרידים כאן את מערכות החשמל, ומכאן נכנסת השלדה לקו הייצור. הרחיקו בין שני החלקים הקדמיים והאחוריים, ועל זה הלבישו את הגשר. אני הולך בעצמי עם משקפי מגן, אני הולך עם מטעמי אוזניים. אז אם מנהל המפעל מתנהג ככה, קודם כל זה הדוגמה האישית, וכל עובד פה מצויד בכל אמצעי הבטיחות האישיים שאנחנו יכולים לספק בטכנולוגיות הכי מתקדמות. פעם מישהו אמר לי שבאוטובוס יש בסביבות 1,400-1,500 מטר של חוטי חשמל. שמים את התעלות על הגג, בהמשך שמים את המושבים ומתקדמים עד לסיום הייצור. פה הצבעים הם אומנים. עושים עבודה יפהפייה. פארק העסקים והתעשייה של קיסריה, המונה 180 מפעלים ועסקים, יושב על אקוויפר החוף, מאגר מי התהום של רצועת החוף, המסתרעת מקיסריה ועד עזה. החשש הכבד מזיהום המים מחייב התייחסות אחראית ביותר מצד המפעלים. אנחנו פשוט עברנו לחומרים ירוקים, זה משקיעים בזה יותר כסף, אבל זה יותר טוב לסביבה. הוא מונע, אני יכולה להתחיל לנהוג. מדהים. השאירו לי את המפתח בסוויץ'. כאן בגנית פארק מעצבים ומכינים את מתקני השעשועים, מתקני הרחוב והספורט, וכן את הציוד לגני הילדים. יש פה שני מפעלים. מפעל אחד שנקרא גנית פארק, שמתעסק במתקני משחק, ריהוט רחוב, מתקני ספורט, הצללות, משטחי גומי וכל מה שקשור בכל התחום הזה. מפעל שני, רגן גנית, שהוא מתעסק בציוד לגני ילדים ולמעונות, כל מה שהולך לגן ילדים, כמו פינת רופא, פינת מטבח, שולחנות, כיסאות וכל הדברים האלה. מעל 90% מהגנים שיש בקיסריה זה תוצרת המפעל שלנו, כאשר יש אפילו גנים שאנחנו עשינו בייעוץ עם נציגי התושבים, מה האפשרויות ומה המגבלות מבחינת תקנים ודברים כאלה. לקראת הצטיידות שנת הלימודים, כולם רוצים הזמנות ברגע האחרון ואנחנו עובדים בלחץ לספק לכולם בזמן. אנחנו באופן יומיומי מוציאים התקנות. מתקני המשחק הם בפיקוח מכון התקנים והכילו אותם בחוק. אתה חושב שזה חשוב שהמעצבים יהיו עם ראש של ילדים, שיהיה להם איזה פנטזיות מיוחדות? בהחלט כן, אבל מצד שני, הראש שלהם צריך להיות בעננים, ככה אני נוהג להגיד, אבל הרגליים שלהם צריכות להיות על הקרקע. היית רוצה לעבוד במפעל כשתהיה גדול? אני לא בטוח. אולי תהיה המהנדס, המנהל של המפעל? אולי. פרויקט מפעלים מבפנים אמנם הסתיים, אבל פארק העסקים והתעשייה של קיסריה, מהיפים ביותר בארץ, אם לא היפה ביותר,
בהחלט ראוי לסיור מהנה וגם לקינוח במסעדות הטעימות שבתחומו.